שלום לכם מכלכליסט טבעי. מטבע זיכרון של השנקל שכולנו מכירים זכה בפרס הראשון על עיצוב בתחרות של המגזין האמריקני קראוז לתרבות הפנאי וכאן איתנו נמצא באולפן מוטי פיין ראש מחלקת המטבע של בנק ישראל עיתון לשוחח על הזכייה. שלום לך. שלום וברכה. תגיד, הפרס הזה שהשנקל הייצוגי זכה בו הוא פרס חשוב? כן, ודאי שהוא חשוב ומביא הרבה כבוד והוא נבחר גם eh, מכמות גדולה מאוד של מטבעות זיכרון 95, 95 מטבעות מתוך מאות שהוגשו, ה-95 הגיעו לשלב הסופי, ואנחנו זכינו במקום הראשון. איך הם מנמקים את הזכייה? יש פה קריטריונים של עיצוב, של דבר אחר? יש הרבה מאוד קריטריונים. יש עשר קטגוריות בשיפוט הזה. כל מטבע נשפט בעשרת הקטגוריות האלה, ובכל קטגוריה יש זוכה אחד, כמו למשל על המטבע הכסף הטוב ביותר, האירוע ההיסטורי המשמעותי ביותר, מטבע הזהב הטוב ביותר, המטבע האומנותי הטוב ביותר. אנחנו זכינו... הן בקטגוריה של המטבע האומנותי הטוב ביותר, והן בכללי, אחרי שנבחרים שנבח... אה, עשרה מטבעות, נבחר אחד שהוא הזוכה הכללי, mm -hmm. וזה לשמחתנו הרבה, היינו אנחנו השנה. עכשיו, הנושא שמתואר במטבע הזה הוא יונה במעי הדג. איך, איך התגלגל הנושא הזה, איך זה נוצר? המטבע הזה יונה במעי הדג. הוא חלק מהסדרה של מטבעות מן התנ״ך. עד היום הנפקנו 16 מטבעות בסדרה הזאת, קריעת ים סוף, היה על אל אליהו בסערה שמיים ועוד ועוד. והמטבע האחרון היה יונה במעי הדג, הוא והוא זה שזכה השנה. מי עיצב את המטבע? הצד הקדמי עיצב אותו האומן גדעון קייך מירושלים. וצד הגב, איפה שכתוב ערך, הצד הערך הוא נקרא, עיצב האמן אהרון שבו. אפשר רגע להחזיק אותו. בבקשה. זה, זה עובר לסוחר, אם אני נגיד ניגש עם זה בסופר או משהו, הרי בסך הכל כתוב פה שני שקל, אני יכול לשלם עם זה? בוודאי שאתה יכול לשלם עם זה, אבל זה, אתה תשלם עבורו כמה מאות שקלים. כן, אז לא והוא כדאי. והוא בערך נקוב של שני שקלים, אתה תשלם כמה מאות כי הוא עשוי ממתכת כסף טהורה. אה. אז כמה הוא שווה פחות או יותר? הוא שווה כ-300 או 250 שקלים בסדר גודל הזה. עכשיו תגיד, השוק הזה של אספנות מטבעות, אולי בולים, זה עדיין, יש לזה ציבור מתעניינים רציני? יש לו מה שנקרא לקוחות קבועים. בזמנו, כשהתחילו להנפיק מטבעות זיכרון ב-1958, היו לזה הרבה יותר כמו בשוק הבולים. היום יש לזה פחות, אבל... אנחנו ממשיכים ומנפיקים כי יש לזה ערך תרבותי, ערך היסטורי, ערך לאומי, ומדינה שמכבדת את עצמה מנפיקה מטבעות כאלה, למרות שהביקוש היום נמוך, אבל האספנים בדם לא יוותרו, הם רוכשים את כל המטבעות שהונפיקו. טוב, תודה רבה. בהחלט אני חייב לומר שבאמת העיצוב יפהפה, ממש עגול ומשתלב וזורם מאוד יפה. אז תודה רבה לך, מוטי פיין, ותודה גם לכם שהייתם איתנו להתראות מכלכליסט טבעי.